מה עושים בעולם הזה? בשביל מה חיים? מה הסיבה שאדם הולך להיות גוי? כי הוא לא ראה את הזכות לעשות מצווה אחת. לא ראה את האור של התורה, של המצוות, של... הוא לא ראה את האור, הוא, לא... הוא היה בחושך גמור. אין מציאות שאדם תואם טעם של יהדות ויעזוב את היהדות. כל מי שעוזב את היהדות, הוא לא היה פעם בפנים. הוא היה דתי וזה, זה מקצוע, יש מקצוע אחרים לא דתי. מה עושים בעולם הזה? בשביל מה חיים? מה יש לכל הגויים בעולם להציע ליהודי? עוד מתאבות גשמיות, מה חיים של לאכול? בשביל לעשות ממון? הדבר היחידי שמאבד אדם ממשים זה רק היהדות. רק היהדות האמיתית, רק התורה האמיתית. מה שאנחנו רוצים? לטעום טעם, את הטעם של כל מצווה ומצווה. זה העבודה של הבן אדם. על מה לעבוד? לראות את האור של היהדות, את הזכות, לעשות מצווה אחת, תאמין כדי לעשות.